כמה שווה יהודי מת? תתפלאו, אבל יש מקום לא רחוק שבו לשאלה הזו יש תשובה קונקרטית, $1,000,000. הרשות הפלסטינית משלמת 12,000 שקלים בחודש למחבל שרצח יהודי. בזמן שהוא ירצה 25 שנה במאסר עולם, הוא יזכה ל$3,600,000 שקלים. $1,000,000. אבל זה לא הכל. כמו שלא כל הסטארט-אפיסטים הישראלים מגיעים לאקזיט, לא כל המחבלים מצליחים להגיע ליעד הנחשף. לרשות הפלסטינית יש מחירון, והקצבה גבוהה יותר על פי עומק הפגיעה ביהודים. פגעת יותר, קיבלת יותר. זרקת אבנים ופצעת תינוק, 2,000 שקלים בחודש. זרקת בקבוק תבערה על מכונית, אבל היהודים חזרו הביתה בשלום, תביא הביתה 4,000 שקלים בחודש. דקרת נער יהודי ופצעת אותו אנושות, 6,000 שקלים. דרסת חיילים, 10,000 שקלים. רצחת, אתה מיליונר. בניגוד למה שרבים בישראל ובעולם חושבים, הרשות הפלסטינית היא לא מדינה בדרך שמנסה לספק רווחה לאוכלוסייה שהיא משרתת, אלא מכונת רצח. ישות שמסבסדת, מפארת, מחנכת ומסיתה באמצעות כלל זרועותיה להשמדת ישראל ורצח יהודים. המציאות אותה אני חושפת בספר שכתבתי היא לא עובדה נקודתית, אלא מציאות מדממת. במהלך התחקיר, הרעיונות והכתיבה של כמה שווה יהודי מת, הכו בי התוצאות של המציאות המחרידה הזו פעמיים. בפעם הראשונה עם הרצח של דוד שלי, סיילס, ובנו אביעד בחווארה. הפעם השנייה הייתה ב7 באוקטובר, שחשף כי אנחנו חיים ליד אוכלוסייה שהוסתה לא לראות בנו בני אדם, אלא בני מוות שרציחתם וביזוים היא משאת נפש. רשות שמסבסדת ומתמרצת פגיעה ביהודים על פי מחירון מוות, מעבירה כספי דמים ששקולים לכדורים ופצצות. כל צ'ק שהיא רושמת על פי המחירון הזה הוא פיגוע. היא הכריזה עלינו מלחמה. את הספר הזה כתבתי כדי לחשוף מציאות גרוטסקית מבחינה מוסרית ואנושית, שהיא פצצה מתקתקת שמאיימת על קיומנו כאן. מדינת ישראל חייבת להתעורר, וגם להבין איזה נזק היא גורמת בכספים שהיא מעבירה לרשות. אתם צריכים לדעת, אנחנו צריכים להתעורר. אני מזמינה אתכם לקרוא ולגלות.